נכתב דף נוני, ברוך השם, יום שני, קדושים, חי למספר בני ישראל, תף ר' ד' ברסלב, זה כבר בחודש אייר, הנותן עוז ותעצומות לעם, יחזק ויאמץ את לבביך, אהובי בני חביבי הוותיק וכולי מורנו הרב רבי יצחוק שיחיה עם כל יוצאיך לצו שיחיו ובפרט לבנו חביבי נכדי המופלא רבי דוד צבי נרו יאיר. היום קודם תפילת שחרית קיבלתי מכתבך מרבי נחמן נרו יאיר ובתחילה שמחת לי בדבריך במה שזכית להיות הציון הקדוש ולשפוך נפשך שם. השומע תפילה, שומע הנחה, ישמע תפילתך והנחתך ויעזרך ויושיעך בכל מה שאתה צריך להיבשך יש כאן מהרה, אמן כן יהי רצון. אך אחר כך גדלה צעקתך מאוד עד הנפש. כבר שמעתי צעקתך הרבה במכתבים הקודמים זה כמה, אך אתה הוספת לפרש מרירות לבך. השם יתברך ירחם ויושיע. ומה אעשה לך בני חביבי, כי אנו מחויבים להאמין כי צדיק השם בכל דרכיו. ואם זה בעצמו צעקתך, מה שהשם הצדיק ואתה חייב רחמנא ליצלן. אומר רבי נתן, לפעמים האדם אבל אומר, הקדוש ברוך הוא ודאי צדיק, הקדוש ברוך הוא ודאי רחמן, ואם ככה קורה לי בחיים, הסימן שאני כזה בעייתי, כזה לא צדיק. אני כזה לא צדיק, אם השם כזה צדיק ורחמן, ואף על פי כן ככה עובר עליי וקורה לי, סימן שאני כזה לא צדיק. אומר רבי נתן לבן שלו, גם זה לא טוב. למה? אדם אסור לו להסתכל על עצמו במשקפיים שחורות. אדם צריך להסתכל על עצמו במשקפיים חיוביות שהקדוש ברוך הוא רוצה בו, הקדוש ברוך הוא חפץ בו, הקדוש ברוך הוא איתו, עמו ואצלו, הוא רוצה מאוד מאוד להיטיב לו. כבר הקדים להודיע לנו ריבוי רחמה וצדקתו עד אין חקר, אשר אני ערב לך שגם אתה בכלל הרחמים. אומר רבי נתן, אחרי שכבר הקדוש ברוך הוא גילה לנו בתורה, בנביאים ועל ידי הצדיקים ובפרט על ידי רבינו כמה רוב רחמים וחסדים יש לקדוש ברוך הוא, אז אומר רבי נתן, אולי יצרו קצת מקשקש אותך קצת, מבלבל לך את המוחין, אז אני אערב לך שגם אתה בכלל הרחמים. ובוודאי לא יעזובך השם יתברך, כי יש לנו אב זקן, זקן שבזקנים, סבא דסבין, ויש לנו על מי לסמוך בעלמא די ובעלמא דעתי, לעולמי עד ולנצח נצחים. ברוך השם שיש לנו אב זקן, יש לנו את רבינו הקדוש סבא דסבין, ויש לנו על מי לסמוך בעלמא די ובעלמא דעתי. גם בעולם הזה הסמיכה שלנו זה על רבינו, וגם בעלמא דעתי הסמיכה שלנו זה רבינו. עד מתי? לעולמי עד ולנצח נצחים. אז למה הופכים את זה לקצת כמו קשה כזה, שאומרים שעכשיו כאילו רבנו אתה צריך לחפש אותו, אולי אתה לא בכלל, אולי אתה לא בכלל כאילו מצאת אותו? אפשר להעמיק את ההתקשרות עם רבנו, כמו שרבי נתן היה מתפלל שהוא יזכה למצוא את הצדיק האמת. מה רבי נתן, אתה חסר לך צדיק האמת? אתה גילית אותו בגיל 22, מה אתה מתפלל? אומר רבי נתן, כן, מה שגיליתי זה נכון, אבל יכול שאני יכול לגלות בצדיק רובדים חדשים שאני עדיין לא גיליתי. אני יודע מי זה הצדיק, אבל הרי צדיק זה לא גוף.
זה צריכים לדעת, ידיעה כללי. בכל תורות רבינו, כשמדברים על צדיק, רבינו מדבר על הצדיק והצדיק והצדיק, כמו בקונטרס, שם, של מי זה הקונטרס היה? רבי יצחק ברייטר. אז יש שם את הערך צדיק. מה זה הצדיק? צדיק. אז אנשים קוראים את זה, אומרים, כן, כל מה שהוא כתב, זה רבינו, כן? זה נכון, כל מה שהוא כתב זה רבינו. אבל זה לא, רבינו זה לא ההגדרה של הצדיק. צדיק זה הגדרה אחת. רבינו גם היה לו שפע. רבינו זכה להשיג את כל המדרגה הזאת שנקרא צדיק. צדיק אבל זה הגדרה, קודם כל זה מושג, יש מושג מה זה צדיק. קודם כל צדיק השם. זה השורש של כל הצדיקים, זה צדיקו של עולם, צדיק השם הוא חדר אחר. צדיק זה מדרגה שנקרא צדיק, צדיק יסוד. מדרגה שנקרא צדיק. עכשיו, כל צדיק, כמה הוא משיג מהמדרגה של צדיק, כל אחד כפי יגיעתו וטרחתו ועבודתו. מי זכה להשיג בשלמות מדרגה צדיק? זה לא הרבה צדיקים. זה לא הרבה צדיקים. זאת אומרת, ביחס לכמו שכבר אומרת, אם יש 18,000 שורות כמי קודש הבריחו של צדיקים, עדיין אבל יש צדיקים שהם נכנסים בלי לשאול רשות, יוצאים כשנכנסים ויוצאים כשהם רוצים. הם מועטים מאוד, כמו אומרת. 36, יש גם פחות מזה, אם אני בבחייה שרשב"י אומר, אני ובניה, זה עוד יותר מעט, כן? כולם צדיקים, כולם צדיקים. כמה רובד בצדיק, אבל כל אחד מהם ישיג, זה כבר לא אותו רובד. אז רבינו עכשיו, אנחנו יודעים שרבינו, הוא באמת השיג מדרגה, כמו שרבינו אמר, חידוש כמוני, לא היה מעולם. שאר כל הדיבורים, שכל אמרה ואמרה שרבינו אמר בחיים מוהר"ן, צריכים לסור עליה שיעור בפני עצמו, להבין מה רבינו רצה להודיע לנו בשבח והפאר שהוא אמר. הוא לא בא לפאר את עצמו, הוא בא לומר לך לאיזה מדרגות הוא זכה להגיע, כדי שלהבין שאם רבינו אומר לנו דברים צריכים לסמוך עליו, כי אין לו דומה מי שלא זכה להשיג למי שכן זכה להשיג. כולם יכולים לדבר כמו שרבינו אומר בחיי מוהר"ן, הרבה צדיקים מתפארים, אבל הלב יודע למי להאמין ולמי לא. מה הכוונה? מה הצדיק סתם אמר? לא, אבל השאלה כמה הוא באמת השיג ממה שהוא מדבר. רבינו השיג את המדרגות בשלמות. רבינו היה לו השגה שלמה במציאות של מדרגת צדיק, עד שורש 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 נקודת צדיק שבעולמות. זה עכשיו, אני משיג את רבינו שהוא צדיק, כמה אני משיג בצדיק הזה של רבינו? האם את המדרגה הראשונה החיצונית, את המדרגה השנייה? גם אני עכשיו, אחרי שכבר רבינו השיג את העבודה של מדרגה שנקרא צדיק, עכשיו אני צריך להתקשר לצדיק הזה. לאיזה חלק בצדיק הזה אני מצליח להתקשר? אז יש התקשרות חיצונית שהיא לא בעייתית בכלל. הרי אני מקשר סעצמי רבינו הקודש צדיק, סוד אוי לו, נחל מביאה מכוחו, נחמן, פייגן, שמחה, זכוס היום גדולים. כל ישראל אומר, אני מקושר לרבינו. מקשר את עצמי לרבה. יש לי רבה. טוב מאוד. זה התקשרות חיצונית. אפילו אני אומר, תשמע, אני מתקשר לתורות שלו. אני משתדל לקיים את העצות שלו. זה עדיין התקשרות שנקרא לזה בחינה. בקבלה יקראו לזה פנימיות דחיצוניות. זה עדיין לא חיצונית דפנימיות ולא פנימיות דפנימיות. עכשיו אני רוצה להתקשר עוד יותר. פה כבר יש להבין באמת מה רבינו רוצה מאיתנו. מה רבינו השיג באמת. מה נקרא לזה, איך רבינו קורא לזה בחיי מוהר"ן, מה המנגינה והריקוד של התורות והעצות? כל תורה, רבינו אומר, יש לה מנגינה וריקוד. רבינו אמר שהעולם הבא של כל הצדיקים, לא של צדיק אחד, של כל הצדיקים, זה יהיה לשמוע תורה אחת שלו עם הניגון והריקוד שלו.
זה עולם הבא של כל הצדיקים. מה רבינו מתכוון? אז עוד פעם, זה סוג של התפארות. זה לא התפארות. זה אותו דבר כמו הלל. רבינו אומר... אני לא צריך אף אחד. כן, מה הכוונה הניגון והריגון? מה הכוונה? רבינו בא להגיד, תדע לך שהתורה שאני אומר, אתה שומע את התורה, אתה אפילו מקיים את התורה. עדיין לא התחלת לשמוע את המנגינה הפנימית של התורה. עדיין לא התחלת לרקוד על פי התורה. יש ניגון פנימי לכל תורה ותורה של רבינו. ניגון פנימי, מאיפה זה נמשך, מאיפה זה הגיע, מאיפה זה ירד, השתלשלה, השגה. אם אתה תשיג אותה, רבינו אומר, כל העולם יהיה בטל, בטל. עופות, צמחים, שדות, כולם יהיו בטלים לקדוש ברוך הוא. כי השורש שמשם רבינו המשיך את ההשגות, זה לעולם הביטול הגמור לקדוש ברוך הוא. רק זה דבר שאי אפשר להעביר אותו במילים. כי במילים אתה תופס את החיצוניות של ההשגה. אם תזכה לשמוע את הניגון, הכוונה ניגון שוב, זה מאיפה זה נמשך, את המנגינה של הדברים, אתה תתבטל בכלות הנפש להשם מדבר, וזה העולם הבא. להיות בטל בכלות הנפש להשם מדבר. זה העולם הבא של כל הצדיקים. וזה כל תורה ותורה. ולזכות לזה, צריך להתפלל, כי אולי אני עדיין התחלתי להשיג מרבינו כלום. חוץ מזה שאני יודע שיש אחד שקוראים לו רבינו הקדוש, הרבי שלי, שהוא קוראים לו נחמן, הוא גילה לי את המדרגות שלו, ואני יודע לקרוא, אני לא מבין אותם עדיין, אני יודע לקרוא את הדברים. זה, יותר מזה, אני, אין לי עדיין שום השגה בו. עכשיו אני צריך להתפלל שיהיה איזושהי השגה, שאני אכנס, אתחיל להיכנס קצת לתוך העומק של התורות, לתוך העומק של העצות, לתוך העומק של ההשגות, ואז אני כבר, אני אתחיל, רבינו קורא לזה, יתחיל לרקד לפי התורות. מה זה נקרא לרקד לפי התורות? יש מציאות של הריקוד. כשאדם, רבינו אומר שמה במשל, כשאדם שומע ניגון, אז לבד הגוף מתחיל להתנועע לפי הקצב, לפי המנגינה. כשאדם שומע מנגינה, הוא מתחיל להתרגש לפי הנעימה של הניגון. אם זה יהיה ניגון, נגיד, של דבקות, אז הוא מתחיל להרגיש דבקות בהשם יתברך. אם זה יהיה מנגינה של שמחה, אז הוא מתחיל בתנועות הגוף, בתנועות הנפש הפנימיות, לשמוח. אם זה יהיה ניגון של מרירות על הריחוק מהשם יתברך, אז הוא יתחיל להרגיש את המרירות, כמה הוא רחוק מהשם יתברך, הוא יתחיל להתגעגע ולחשוף ולהצטער על הריחוק שלו מהשם יתברך. זה דבר. עכשיו, כל תורה, שאנחנו אומרים שיש את הניגון, הכוונה שאתה, אדם יכול לשמוע בכל תורה את הנעימה שרבינו הכניס שם. רבינו אומר בשיחות הר"ן, אם היו אומרים את, את התורות שלי בלשון מוסר, זה היה רחוץ בדמעות. כי כל דיבור ודיבור שלי הוא רחוץ בדמעות. זה עוד ביטוי שרבינו בא להגיד, כשהוא אמר דיבורים, כשהוא אמר אותם, הוא לא אמר אותם בלשון מוסר. הוא אמר אותם בלשון דרוש, לא בלשון מוסר. למה? רבינו אומר, כי אם אומרים את הדיבורים שלי בלשון מוסר, אז כל דיבור שלי הוא רחוץ בדמעות. הוא מגיע ממקום של עומק עומק של בחייה. כי כל גילוי שרבינו גילה בהם זה גילוי של השגה, של חדווה ושמחה, אז יהיה בשמחה יהיה גילום כל היום, ראשי תיבות בחייה. ובין אם זה מגלה לאדם כמה הוא רחוק מהקדוש ברוך הוא, כמה הוא מלא בחס ושלום ההפך מן הקדושה, מלא בתאוות גשמיות ואבות, אז אדם מרגיש כמה הוא רחוק, כמה, אז הוא רחוץ בדמעות של צער. כל דיבור, רק רבנו ידע שהוא לא יכול להגיד את זה, כי אם הוא יתחיל להגיד את זה בשון מוסר, אז פשוט כולם יבגרו. כשהוא לא אמר בלשון מוסר, כמובן שכשהוא אמר תורה סמך, אז תורה סמך, הוא מדבר על סיפור המעשיות. באמצע הוא אמר רק את הפסוק, אורו ישנים מתרדמתכם, שכתוב בראשונים שזה העניין של השופר, אורו ישנים מתרדמתכם, שצריכים להתעורר מהשאלה. אז רבינו אמר את זה רק בנעימה של התעוררות, וגאו כל העם בבחייה ולא היה יכול להמשיך את התורה, עד ששקטו מהבחייה שלהם. רבינו כשהוא מכניס רק איזושהי התעוררות, אז זה היה רחוץ בדמעות כפשוטו, זה לא... רבינו לא התכוון להגיד על הצות. רבינו התכוון להגיד כפשוטו, אם הוא אומר את הדיבורים שלו, ולכן רואים שרבי נתן כתב את התפילות, יש את הצילומים של כתב יד של רבי נתן, של הכותב תפילות, אז זה רחוץ בדמעות כפשוטו, רואים את הדמעות על הכתיבה, תוך כדי כתיבו, היה בוכה.
רבנו זה, עכשיו כמה אני משיג מתוך הנעימות האלו של התורות, אני רק לומד את התורה. אני יכול לתת לך פלפולים יפים בתוך הליקוטי מוהר"ן. אתה יכול להגיד לך כישורים ועומקים ורעיונות, כל זה זה טוב יפה, זה חיצוניות, דה חיצוניות של הליקוטי מוהר"ן. חיצוניות זה חיצוניות של ספרי רבינו. רבינו אומר לך, אבל אם אתה כן תצליח להיכנס קצת יותר פנימה, תצליח לשמוע את הנעימה של התורה, את הניגון של התורה, אתה תתחיל לרקד. מה זה לרקד? הכוונה כמו שאתה שומע מנגינה. אתה מתחיל לרקוד על פי התורה, על פי המנגינה. הגוף שלך מתחיל להתנועע על פי המנגינה. אותו דבר, אם היית שומע את המנגינה של התורה, הנפש שלך הייתה מתחילה להתנועע לפי מה שרבינו גילה באותו תורה. וזה נקרא לרקוד. מלאכת מרקד זה לברר טוב מרע. אם אדם היה זוכה לשמוע את המנגינה של התורה, הוא מתחיל לרקד. הוא היה מרקד את כל הטוב מתוך הרע שבתוכו. הוא היה מברר את עצמו, הוא היה מוציא, הוא היה נהפך להיות איש אחר. הוא היה נהפך להיות אדם אחר. כמו שבאמת, נגיד רבי נתן שהתקרב לרבינו. אז תכף ראו איש אחר. נכנס בו איש אחר, כן? רוח אחרת הייתה איתו. כשאדם מתקרב לצדיק ומחפש את העומק של הצדיק, לא את החיצוניות של הצדיק, אלא את הפנימיות של הצדיק, מה הצדיק רוצה שאני אהיה? הרי הצדיק נתן לי דרך חיים, נתן לי עצה של חיים, נתן לי גישה לחיים, נתן לי השקפה אחרת לכל המציאות. אם אני אזכה להיכנס לאותה השקפה, זה נקרא שאני מתחיל לשמוע את המנגינה של התורה, את הנעימות, אני מתחיל לרקוד לפי התורה, אני מתחיל לנתק את עצמי. כשאדם רוקד, הוא מנתק את עצמו טפח מעל גבי הקרקע, הוא מתרומם, הוא מתרומם בעולם, הוא נכלל בעולם של שמחה, בעולם של דבקות. אז אדם צריך לזכור את זה כמה שאפשר, כן? עד כאן כעת.